נציב יום, דן בן תסראץ', שלום בית וילדיו יזכו לבריאות חוכמה ויראת שמיים וכל מילי דמיטיו, פרנסה טובה ויזכה לתרום לשופר את כל המעשרות. עבודת המידות מתוך אמונה הבסיס של היהדות זה לתקן את המידות, לפלס אותן, לדעת איך להשתמש בהן בכל מקום ובכל זמן. אמר הגאון מוילנא, אדם שלא תיקן מידותיו, למה לא חיים? כל המטרה זה לבוא לתקן את המידות, להיות בן אדם. על אף שיכול להיות אדם לומד, מתפלל, מקיים מצוות בהידור, אם הוא לא עובד על מידותיו, למה לא חיים? כיוון שאדם לא תיקן את המידות, שאר הדברים שהוא עושה אינם שווים. עיקר העיקרים, תיקון המידות. למעשה, כל הבעיות והאיסורים שיש לאדם בעולמו, רובם ככולם מגיעים ממידות רעות. אדם שיבחן את עצמו, יבחר שהדברים כך, פשוט ממש. משל, קבוצת צבאים החליטו יום אחד, מוכרחים, לכרות את כל עצי היער. למה? מפני שפעמים רבות כשהם בורחים מחיות רעות המסכנות חייהם, נתקלים בעצי היער ומסתבכים בקרנותיהם. לכן החליטו להוריד את כל עצי היער שיוכלו לברוח בבטחה. התחילו במלאכה הקשה, והנה הגיע צבי זקן ואמר להם, יפה, אתם כורתים עצים שנמצאים פה, מה תעשו עם העצים שבהמשך היער? אמרו גם אותם לכרות. והרי בינתיים עד שתכרתו את העצים שמה ושמה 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 כי היער גדול בינתיים יחזרו ויגדלו עצים שקראתם פה אז מה תעשו? לא ידעו לענות. אמר להם הצבי אני מציע לכם במקום שתנסו לכרות את העצים ותעבדו על זה יומם בלילה תקצצו את הקרניים שלכם, ואז לא תיתקלו בבעיה. בכל הדרכים יהיו פתוחות. המידות הרעות של האדם הם קרניים. הם מסבכים את החיים, והם גורמים לו לתקלות רבות. אם יתקן מידותיו, אה, כעס, קנאה, גאווה ועוד, יוכל לחיות חיים מאושרים. הסבא מנובהרדוג במדרגת האדם, הוא אומר כי האלוהים עשה את האדם ישר והמה ביקשו, ביקשו חשבונות רבים. אדם נברא ישר, ושום דבר בעולם לא נברא להפריע לו, אלא לעזור לו. בתנאי שהוא ישר, ונשאר ישר. הבעיה שאדם בחווה התחילו לבקש חשבונות, ועשו חישובים, כן אוכלים, לא אוכלים, נוגעים, לא נוגעים בעץ, מתים, לא מתים. כשאדם נברא ישר, אין לו קרניים, אבל כשהוא מתחיל לעשות חשבונות, אם אני אלך לשם, ואם אני אלך לשם, אז הוא יגיד לי, אז הוא יראה אותי, אז הוא לא יענה לי, אז אני לא אגיד לו, אז נהיה לו קרן. ואחר כך עוד חשבון, עוד קרן, עוד, קרן, עוד קרן, ועוד קרן, והוא נהיה מסובך. ועכשיו יש לו כל הזמן חשבונות. לשם אני לא הולך, לשם זה, לא זה, לזה, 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 כל הזמן חשבונות, עד שהוא לא יכול לזוז בעולם כבר. מרוב חשבונות שהוא עשה, צמיח לעצמו קרניים, הוא לא יכול לזוז. אבל אם הוא יתקן את המידות, אז מה אם הוא אמר, אז אני לא צריך לזה, אז אני אוותר לו, אז אני זהו, זהו, והוא זה, מוריד את הקרניים, יכול ללכת בכל מקום. ולכן הוא אומר, ינצל כצבי מיד. איך הצבי ניצל? לא כמו אלה, צבי הזקן. רואה שאריה רודף אחריו, הוא אין לו ברירה רק לכיוון היער. מה הוא עושה? מגיע לעץ הראשון, שובר את הקרניים, טרר, בורח. שבור את הקרניים, לא יהיו בעיות. שבור את המידות, לא יהיו בעיות. אבל זה אחד הדברים הקשים, קשים ביותר. איך אפשר ליישם? נשתמש בשני דברים. אחד, מסכת חולין דף זן. אין אדם נוקף אצבע מלמטה עד שלא גוזרים עליו מלמעלה. שום דבר לא קורה בלי שהשם גזר. אם אתה מאמין בזה, כל מה שקורה לך באופן אישי, כך השם רצה, זה ממנו יתברך. ואם ככה תסתכל על כל דבר, אז גם האדם שלפניך לא השם. הוא השם כי מגלגלים חובה על ידי חייו, אבל הוא לא השם שאתה צריך להתגלגל עליך מה שהשם גזר. הוא פשוט מוציא לפועל. ולמה בחרו אותו? כי הוא חייב לעשות את זה, הוא בעל חוב. וככה מגלגלים חובה על ידי חי, חייב וזכות על ידי זכאי. אדם שמאמין בזה, יסתכל על החיים בצורה אחרת. ואמרנו, אם בן אדם בא... ונותן מכה לחברו ממש חזקה, בהילוכו ברחוב, והוא ממש מסתובב, רוצה להחזיר, ואז מתברר לו שזה חבר שלו שלא ראה אותו שנים רבות. היי מושקה, מה נשמע? מתחבק, מתנשק. מה עם המכה? כבר לא כואבת. העצבים, הכעס, <עצבים> <עקס> זה יותר מהמכה. אם <ים> יבוא בן אדם מולך, הוא <עק> לא ירביץ לך, רק ירים לך את האף ככה, יעשה לך ככה עם האף. לא כזה כואב, אבל מעליב, פוגע. וואי, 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 מה יכול להתפתח מזה? עכשיו הראו סרטון שנהג בן 74, אין לו רישיון, נוסע, ורוכב אופניים עם עגלה מאחורה ככה, נוסע לאט. זה הרגיז אותו, כמעט דרס אותו, הפיל אותו עם הרכב, הפיל אותו על המדרכה. יצא במקום להגיד, סליחה, נתנו כף פץ בעוד אחת כמעט, ונכנס לאוטו, וכשנסע עוד דחף אותו עם האוטו. המשיגנר, זה יש לו מידות סוכר. אחד כזה שולחים לבית הסוהר, אם, אם, ושם הוא יקבל הרבה כפות. יש כאלה שמחכים לאסירים חדשים, להתעלל בהם. איי, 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 איי. אז קודם הוא כעס על המכה, ואחר כך הוא מחייך ומחבק. מה השתנה? כשיודעים מי המכה, זה אחרת. זה מכה של אוהב, זה לא מכה של שונא. חבר, רצה לעשות לך כיף. זה מכה של אוהב. זה לא כל כך פשוט לתת גם מכה כזאת, כי יש על זה לימודים גדולים, שאסור אפילו לדחוף בן אדם בצחוק ככה. זה בעיה. אבל נלמד את זה בהמשך, לא היום. מכל מקום, אם אנחנו יודעים שמי שמכה זה הקדוש ברוך הוא, אבא, אבא רחמן, האוהב אותנו מאוד, ובעצם מתקן, מכוון, ומפלס לנו את הדרך, אז הכל ייראה אחרת, והחיים יהיו שלווים. דבר שני, לעולם ירגיל אדם לשונו לומר, כל מדע עביד רחמנא לתו עביד. אם באמת נאמין בזה, אז לא נכעס ולא נקפיד. כי גם דברים שהם קשים, גם איסורים, גם חולאים, זה לטו עמיד, הכל זה לטובה. מה לעשות, אתה בא עם כאב שיניים, ואתה צועק ממש, כבר לא יכול לסבול, ועוד מעט שבת, ואם תיכנס לשבת, אתה בבעיה עצומה, ואתה רץ לרופא, ואז הוא עוקר לך את השן, ואתה באותה שעה שביקשת שהוא יעקור, אתה צועק, אה, אבל הוא עושה לך טובה, אתה גם ביקשת את זה, לא? נכון, זה ייקח עוד שלוש דקות, ואחרי זה בשבת תהיה רגוע כל השבתות. לא טוב? אתה ביקשת. אתה רוצה להתפטר, לא? מה כאבים? אז מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אפילו זה כואב, זה לטובה. כדי לתקן את המידות ולעקור מידת הכעס שהיא באה מהגאווה, צריך לראות את הטוב שבכל דבר, אחרת לא נמגר את הכעס. גם אם אדם יעבוד על עצמו, ברגע שיגיע לו ניסיון, הוא יתאפק ולא יכעס. הוא יצליח לעשות זאת פעם ראשונה, שנייה, שלישית, אבל לבסוף הוא יתפוצץ. זה כמו קפיץ. ככל שאתה מותח אותו, הוא חוזר בום, יותר חזק. אז זה לא נקרא לעקור את הכעס, להבליג שלוש פעמים, אלא צריך להשריש את שתי האמרות של חכמים, זיכרונם לברכה. שאין אדם נוקף אצבע, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה, וכל מדעביד רחמנא לטו עביד. קודם כל שתדע, אף אחד לא עושה לך כלום, זה הכל מאת השם, ודבר שני זה לטובה. אז אם אתה יודע שהשם שלח משהו וזה לטובה, על מי אתה כועס? הוא יודע מה טוב לך, יותר ממה שאתה יודע. אז אם ככה יהיה קל לאדם לשמוח בכל מה שעובר עליו. וזה נחשב כאילו קיבל מתנה. השם נתן לו מתנה, פתרון לבעיות שמי יודע לאן היו מתפתחות, אם הוא לא היה עוצר אותו. החפץ חיים אומר, מדרגת האדם נקבעת לעתיד לבוא. כפי שאדם קיבל את כל המאורעות שלו בסבר פנים יפות. זה לא קובע מה אתה מתפלל, איך אתה מתפלל, מה אתה לומד, איך אתה לומד. חפץ חיים אומר, המדרגה של האדם לעתיד לבוא נקבעת כפי שהוא קיבל כל מאורע בחייו. אדם פשוט, קרא לו הפסדים. והיה תלמיד, <coughs> היה תלמיד חכם, קרה לו אותו מקרה. בשמיים בוחנים כל אחד איך קיבל את המאורע. יש אחת קיבל ברוח טובה, באמונה שלמה, תודה השם על כל מה שעשית לי, אהבה גמורה, ואילו תלמיד חכם היה שר וזעף וכועס על ההפסד ועל מה שקרה לו. מדרגת האדם הפשוט גבוהה יותר משל התלמיד חכם. כך פוסק החפץ חיים. <coughs> ההסבר לכך, תכלית כל עבודת השם, כל המצוות בלימוד התורה זה להגיע לאמונה בקדוש ברוך הוא, זה התכלית. כל מצוותיך אמונה. כל מצווה שמקיימים. כל לימוד שלומדים. הכל לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. ושנאמין בהשגחה פרטית שהכל מאת השם לטובה. אדם פשוט שהגיע לאמונה זו הוא קודם ולמעלה מה תלמיד חכם שלא הגיע ליעד הזה. כמו שלמדנו היום בבוקר. <laughs> מישהו תלמיד חכם ולמד הרבה והוא חכם ממש, ואין לו גאווה, אבל הוא לא הגיע למעלת הענווה, האדם הפשוט גדול ממנו. למה? כי האדם הפשוט, אם יבוא עליו ניסיון, יקבל אותו בסבר פנים יפות, ימחל ויסלח ויתרצה, והתלמיד חכם יתפוצץ, יכעס. אז זה אומר שהוא עדיין לא הגיע לאן שצריך להגיע. וככה אומר החפץ חיים זה מה שקובע. אדם שעומד בניסיונות הוא מקבל את כל המאורעות באהבה, מקבל שכר גדול בעולם הזה ועוד יותר בעולם הבא. רואים אצל דוד המלך ששמחי בן גרה קילל אותו קללה נמרצת בשעה שהיה מלך ישראל. גם אדם פשוט לא יכול לקבל קללה נמרצת כמו שקילל אותו שמעי ולא נחזור על הפירושים. והוא הורה לא להרוג אותו למרות שהוא מורד במלכות. למה? אם היה עושה כן, באותה שעה, היה ניכר בגלל שהוא נפגע. אבל דוד אומר, אני לא נפגעתי ממנו כלל. השם אמר לו כלל. אני יודע, אני יודע שהשם אמר לו כלל. לכן אני לא נפגע ממנו. אמנם הוא ראוי לעונש על מה שהוא עשה, כי מגלגלים חובה על ידי חייו, אבל יבוא הזמן שהוא יצווה לשלמה בנו. דוד המלך רצה מאוד מאוד להיות שווה לאבות הקדושים, מאוד מאוד הוא רצה להיות שווה להם, וביקש מהקדוש ברוך הוא ממש. וחנני אדוני ונשאני, למה אני לא אומרים אלוהי דוד כמו אלוהי אברהם יצחק ויעקב? השם ניסה אותו לפי בקשתו, ו... לא עמד בניסיון ולא זכה להיות רגל רביעית. לכאורה זה קצת יהורה שאומר לקדוש ברוך הוא שינשא אותו. אבל בשעה ששמעי בן גרה קילל אותו, כללה נמרצת והוא עמד בניסיון הקשה הזה לעיני כל ישראל, וקיבל את הדברים באהבה, והאמין באמונה שלמה שלא הוא המבזה, אלא השם אמר לו, כלל, באותו רגע הודיע לו הקדוש ברוך הוא, אתה רגל רביעית במרכבה. כל מדרגתו של דוד המלך שהיה אוהב השם, השם אהב אותו מאוד. והיה תלמיד חכם עצום והלכה כמותו בכל מקום. עם כל המעלות של דוד המלך, שהיה מזמר ואומר תהילות, שכל העולם ממשיך להגיד עד היום. עם כל זה הוא לא זכה. במה הוא זכה? שהוא עמד בניסיון של המידות. שהוא ידע שכל מה שקורה למטה, זה גוזרים מלמעלה, והכל לטובה. מה שלמדנו עכשיו. זה הפך אותו לרגל רביעית במרכבה, ולא כל שאר המעלות שלו. אז לעמוד בניסיונות, לעמוד בתיקון המידות, פש, מה אדם יכול לזכות? שווה כל מאמץ, וזה גם חובה אחרת, למה לא חיים? אמר הגאון. וידוע המעשה שאמרנו מספר פעמים שהיה אברך ששבע עשרה שנים לא היה לו ילדים. והרב קנייבסקי ברך ברך ולא עזר, אמר לו אני לא יכול להועיל לך, אני לא יכול להושיע אותך, יש רק עוד עצה אחת. אם תראה מישהו שמחרפים ומגדפים אותו והוא שותק ובולע את הביזיון באותה שעה תבקש ממנו ברכה. הוא המתין, המתין הרבה זמן, חיפש חיפש, עד שיום אחד הוא ראה באמת בבית כנסת, הייתה מריבה, וגערו באחד, מה זה גערות ביזו אותו והכל, הוא רץ אליו, אמר לו לא תעשה לי טובה, אל תענה, אל תענה, הרב קנייבסקי אמר לו, ותברך אותי עכשיו לפרי בטן, ולאחר שנה היה לו בט. זאת אומרת, הרב קנייבסקי, עם כל התורה שלמד, ועם כל המצוות שעשה, ועם הכל הכל הכל, הכל אמר, אני לא יכול להושיע. כן מי שיכול לעמוד על המידות שלו ולהתגבר, מי שמצליח משעת ניסיון להתגבר, כוחו עצום יותר מהרב מה קנייבסקי, עם כל מעלותיו. וזה אמר לו במפורש, וזה הועיל. למדנו את זה, ואנחנו חוזרים על זה עוד פעם. מה עקרב שר אתם זוכרים? טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. <laughs> איך יכול להגיד כזה דבר עקרב? טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו, הרי הוא הולך ועוקץ. אנשים והורג אותם. וזה התפקיד שלו, להיות שליח. אז הוא התלונן. ריבונו של עולם, אני לא יכול לעמוד בתפקיד הזה. האדם הזה שאתה שולח אותי להרוג אותו, הוא אבא לילדים, ילדים קטנים. במצפון לא נותן לי, ריבונו של עולם, תחליף לי תפקיד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה תפקידך, ואני לא מחליף לך, אבל אני אלמד אותך, שתדע מה הסיבה שכל אדם אני גוזר עליו מאיתה על ידך. הרי שיודע. שי העקרב, למה הוא הולך להקיש את האדם, הוא פורץ בשירה. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. חסד וטובה בהריגתו של אותו אדם, והכל מתוך רחמים גדולים. אז העקרב יודע יותר טוב מאיתנו למה פלוני מת ככה וככה. למה? אנחנו לא רואים זאת, קשה לנו לקבל דברים כאלה באהבה, אבל עקרב שרואה את התמונה פורץ בשירה והודאה. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. בטורקיה יש דברים קשים ונוראים, עשרות אלפים נקברו חיים. אבל הצליחו להציל כמה? מהמשלחת הישראלית אומרים שהצילה 17. היא הצילה. הקדוש ברוך הוא גזר שאלה יצאו אחרי יומיים, שלושה, ארבעה, ואחרים לא יצאו. למה הוא עשה ככה? מה ההבדל? שאלו את העקרה. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודע הקדוש, הרי כולם צריכים למות בסוף, נכון? גם בלי רעידת אדמה. אז יש אחד מת מסרטן, ואחד מת מזה, ואחד מטונד, ומה הם האלה? הכל הולך לפי חשבון מדוקדק. הכל הולך לפי חשבון מדוקדק. אנחנו לא יודעים כי אנחנו לא עקרב, לא גילו לנו. אבל עקרב, הקדוש ברוך הוא גילה. והוא אומר שירה, טוב השם לכל ורחמם על כל מעשיו. התורה מצווה לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. לא תיקום ולא תיטור, קשה. איך אפשר? אחד בעזות ענה לי, לא רוצה לתת לך. ואחר כך הוא בעצמו בא ומבקש ממני אותו דבר. איזה כיף להחזיר לו, לא רוצה כפול שתיים לתת לך. אומרת התורה, לא, לא תיקום. תן לו. ביקש, תן לו. יש לך? תן לו. וגם אל תיטור, אל תשמור את זה בלב. אני לא כמוך. אתה רואה? אתה לא נתת לי, ואני נותן לך. אה, אתה שומר את זה בלב. אומרת התורה לו, לא. פשיעי, איזה, מה זה? איזה מדרגה מבקשים מאיתנו? מה, אני אבן? מה, אין לי רגשות? מה, אני לא נפגע? תלוי אם עבדת על עצמך או לא. תלוי אם עבדת על עצמך או לא. למה לא תראה את זה ככה, שאתה יותר טוב ממנו? אם אתה יודע שהוא לא טוב, מתנהג לא טוב, ואתה מתנהג טוב, מה הבעיה שלך להעריך את עצמך בטוב? למה אתה צריך להציג את השליליות של המידות שלו? שואלים אחד, תגיד לי, כמה זה שלוש כפול שלוש? הוא אומר, אני חושב שתים עשרה. אז אתה אומר לו, לא נכון. אז הוא אומר, נו, אז כמה זה שלוש כפול שלוש? לא אגיד לך. כי אתה לא אמרת לי נכון, גם אני לא אגיד לך. <laughs> איזה טיפשות, מה זה? אתה יודע, הוא לא יודע, אז הוא לא יכול לענות לך, כי הוא לא יודע, אבל אתה יודע, תענה לו, למה לא תענה לו? אותו דבר, הוא אינו מידות טובות, אבל אתה יש לך, אז למה אתה הופך את המידות הטובות שלך גם כן, שיהיו רעות כמו שלא? אתה צריך להיות בעל מידות טובות, ותתנהג בהתאם כבעל מידות טובות, לא תיקום ולא תיטור. אבל יבוא אדם ויאמר, מה, אני מלאך? תגיד, מה אתה מצפה ממני שאני מלאך? אני עזרתי לו, אני עוזר לכולם, ואף אחד לא עוזר לי. אוי אוי אוי, איזה ענווה, איזה ענווה, איזה ענווה. משה רבנו הקדוש, כמה הוא התפלל על ישראל, הציל אותם מקליה וכשהשם גזר עליו שלא ייכנס לארץ, וכל עם ישראל יודעים, אף אחד לא יתפלל עליו. אף אחד לא יתפלל עליו. נו, מה היה צריך? זהו, עכשיו התברר שאתם כאלה, תשכחו ממני, תשכחו ממני שאני אתפלל עליכם. ומה קרה? כשהשם מעלה אותו להסתכל מראש הפסגה את הארץ, אז הוא נזכר למה הוא לא נכנס, למה הוא מסתכל רק מבחוץ. בגלל עם ישראל, הם הם, במי מריבה, הם, הם גרמו לי. הם, שביקשו מים ולחצו עליי. זה גרם שאני לא נכנס. באותה שעה, וזאתם ברוך הוא אשר ברחמו שעה, שי, הוא מברך את עם ישראל לפני מותו. מברך אותם. יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים. נברך אתכם כאשר. אז הוא נתן להם ברכה פי אלף. איך יכול אדם שבגללם הוא נענש עוד לברך אותם? לא להחזיר להם, לברך אותם. לכן הוא נקרא איש האלוהים. זה מדרגה אלוהית. השם רוצה שנהיה כאלה. כן, הוא פנה לכל אחד מאיתנו ואמר לנו, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. שמעת? זהו, אני רוצה שאתה תהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש. אני רוצה שקדושים תהיו. אני רוצה שתהיה ישראל אשר בך אתפאר. כן. אני יעדתי אותך להיות עם סגולה. ואני בחרתי בך מכל העמים. ואלה הדרישות שלי ממך, כי אתה בן של מלך, מלכו של עולם. אתה לא סתם בן אדם. אתה בן של מלך. יוסף הצדיק עומד בניסיון קשה. בחור צעיר שמגיע למצרים ערוות הארץ, מקום תינופת ותינוף, יפה תואר, נמצא בניסיונות עצומים, שהוא משוחרר לכאורה מביתו, משפחתו, ממצלמות, אף אחד לא יודע מה הוא עושה, אין מי שיבקר אותו, אין מי שיוכיח אותו. הוא עומד בניסיונות הקשים ביותר, שכמעט שום יילוד אישה לא יכול לעמוד בהם, ואחרי כל זאת, זורקים אותו לכלא בגלל שהוא צדיק, בגלל שהוא לא התפתה. בגלל שהוא לא נכשל, בגלל שהוא צדיק, זורקים אותו לכלא. צריך לתת לו פרסים שאין כדוגמתם. והוא הולך לכלא, בור חשוך עם אנשים חשוכים. זו תורה וזו סחרה, אבל זה היה פרס גדול. אתם זוכרים למה? זה היה פרס גדול. שהם נתנו פרס. למה? כן. בדיוק. נגזר בשמיים שבגיל שלושים הוא יהיה מלך על מצרים בעולם כולו. לשמונים שנה. אבל זה בתנאי שהוא לא ייכשל. ואחרי שנה שהוא כבר מתפוצץ, כמו שאומרים, והיא כבר השתגעה, והיא תופסת אותו כבר בבגדים, אם הוא יישאר שם עוד חמש דקות, עשר דקות, מי יודע מה יהיה. מה יפוז לו זרועי ידיו? אתם יודעים מה הפירוט. קשה. אז השם מציל אותו עד התאריך שהחלומות שלך יתקיימו, שהשמש והירח והכוכבים יבואו וישתחוו לך, שזה אבא ו... והאחים, עד שיתקיים החלום, זה יהיה בגיל שלושים. אז אתה צריך להיות עכשיו 12 שנה בפנים. ושם אתה תישמר, אין נשים, לא כמו היום שמערבבים פה. אז לא יהיה נשים שם, ואתה לא תצטרך לעמוד בניסיון קשה שעלול להיכשל. אז זה חסד שאין כדוגמתו שעשה איתו השם. איך אפשר היה להגיד על זה שזה חסד? מישהו יכול להגיד שזרקו בן אדם צדיק על לא עוול בכפו לכלא, אפשר להגיד שזה חסד? מי יכול להגיד כזה דבר? לך תדע מכל הסיפורים עכשיו שיש שם בטורקיה, בטוח שיש אלפי סיפורים של ניצולים שלא היו בהריסות בגלל כל מיני צרות. התברר שיש לו מחלה, אמרו לו תיכנס לבית חולים. בית חולים לא נחרב, אבל הבניין שלו נחרב. אחד היה צריך לנסוע ולהביא... משהו מאיזשהו מקום הוא הצטער מה עכשיו מטרטרים אותי והכל רק הוא יצא טראח נחרב וכן הלא כמו שסיפרנו בנס או לא נס שבניין אחד בטיל שלושים ואחת של סדאם חוסיין כל הבניין ניצל ולכל אחד היה סיפור אחר איך הוא ניצל בכל הקומות בכל הדירות ואלה שהיו בבניין ונפל עליהם הבניין אילצו אותם עם פיג'מות מתחת להריסות. לא מת אחד בבניין. איך זה? נפלאות תמים דעים. הקדוש ברוך הוא יודע איך לטפל בעולם. ומה שהוא עושה זה הכל לטובה. עלינו ללמוד. כמה שהדברים נראים לנו קשים וכואבים, צריך להאמין באמונה שלמה שהכל מעת השם יתברך לטובה. אדם כזה שמאמין ככה וחי ככה, הוא כבר חי בעולם הבא. העולם הזה לא מטריד אותו, לא מפריע לו. תזכרו זבובים ויתושים. אין מה לעשות. יש ברואים כאלה שנבראו להיות זבובים ויתושים. אפשר לחיות בעולם הזה גם בגן עדן. אם שום דבר לא יטריד את מנוחתנו, לא יפריע לנו, לא יכעיס אותנו, שום דבר, רק אתה יכול להיות טמא. איזו התנהגות יש לבן אדם הזה? מסכן, חבל. אם היה מתקן את המידות, היה לו יותר טוב. זהו. אם אתה רואה את הדברים ככה, אפילו שהם מופנים לעברך, לא מוציאים אותך מהשלווה, אתה נשאר אותו דבר בגן עדן שלך. אין שום מטרידים, אין שום מזיקים, אין שום בעיות, הכל לוקח בסבבה. אפשר לחיות פה בעולם הזה בגן עדן. נזכור שהכל בהשגחה פרטית ולטובה. איך יודעים שזה בהשגחה פרטית? כי אין אדם נוקף אצבע, אלא אם כן מכריזים עליו מבית דין מלמעלה. וגם איך יודעים שזה לטובה? כי כל מדע עביד רחמנא לטו עביד. וירבי הנה טוב מאוד, טוב מאוד זה מוות. שי, מוות זה טוב מאוד? איך התורה אומרת? על טוב מאוד שהשם אמר זה מוות. בלי מוות לא היה לאדם תיקון. כשמפרידים את הנשמה מן הגוף, מתקנים את שניהם. אז המוות מתקן, כי ככה אמר השם בהתחלה לאדם הראשון. אמר לו, תשמע, ביום החולך ממנו לא תהיה ברירה, מות תמות. כי איך אני אתקן אותך? הרי אם אתה עושה חטא, זה נטבע בגוף שלך, בנשמה שלך. זה כתם, ולהסיר את הכתם הזה, לא תהיה ברירה, מות תמות, צריך להפריד, להכניס לכביסה את שניהם, את הגוף שיתפורר, ורושם החטא ייעלם, ואת הנשמה להכניס לייסורין, למכבסה שנקראת גיהנום, ושמה יצרפו אותך ויטהרו אותך, ואחר כך בתחיית המתים, אם אתה ראוי, יכניסו שוב את הנשמה הקדושה והטהורה לגוף נקי וזר, ואז אתה תהיה כמו האדם הראשון לפני החטא. אז זה לטובתך, גם המוות הוא לטובה. הנה טוב מאוד. אבל אנחנו יכולים לחיות פה בגן עדן על ידי זה שאנחנו נתקן את המידות. ונתנו דוגמא אם אתם זוכרים, שניים ניגשים לראיון עבודה, אחד אומרים לו מצטערים אתה לא מתאים, והשני אומרים לו ניסיון חודש. ואם נשאל אתכם למי יותר טוב, אז ודאי שתגידו זה שקיבל ניסיון חודש. יש לו סיכוי להתקבל לעבודה, אבל הראשון דחו אותו לגמרי. מה זה אומר? שמצבו של מי שיש לו ניסיון עדיף על מי שאין לו. אז גם אנחנו. אם השם מביא עלינו ניסיונות, סימן שיש לנו עוד סיכוי להתקבל אצלו. הוא לא ויתר עלינו. הוא לא אמר שאנחנו לא מתאימים בכלל. יש ניסיון, זה על מנת להתקבל. כי את אשר יאהב אדוני יוכיח, וכאב את בן ירצה. אבא שיתייאש לגמרי עם הילד, לפעמים יש מצב שהשם אומר, גרש את בן העמה. אברהם אהב את ישמעאל. אבל השם אמר לו, שמע בקולה של שרה, גרש, גרש, גרוש, גרוש. הילד הזה יקלקל לך, היא יצחק גרש. אבל אם יש עוד ניסיונות, נותנים עוד ניסיון ועוד ניסיון ועוד ניסיון. אז עדיין יש סיכוי, אבל ברגע שרואים שגם הניסיונות אדם לא עומד עוד פעם ועוד פעם, ועוד פעם חס ושלום יכול להיות גרש מגן עדן. אבל, אז אם באים ניסיונות צריך לשמוח, אני עוד שווה, אני עוד שווה ערך, עוד מאמינים שאני אצליח. ולכן כשבא ניסיון צריך לקבל אותו באהבה ובחיבה, זה גם התראה. אבל זה גם סיכוי. וצריך לזכור שמי שמעמיד אותנו בניסיון זה לא בני אדם, זה הקדוש ברוך הוא ופעמים על ידי שליחים. וגם עקרבים, וגם יתושים, וגם זבובים, וגם וגם וגם, כל אלה שליחים. ואדם צריך לקבל את הכל בשמחה, ולהבין שזה רק לטובה, אפילו שהוא לא עקרא ויודע כי טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשר. ואם אדם מאמין, כמו שאמרנו, בסוף אפשר שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו משמיים להבין על מה ולמה עבר עליו מה שעבר. אלה שנתנו דוגמה בטורקיה, שהלכו לבית חולים, והלכו לשם ושם. להם התברר כמה השם אוהב אותם והציל אותם וכולי. גם, ניכנס קצת יותר לפרטים, גם אלה בטורקיה שהתמוטטו בבניינים והצליחו להציל אותם, אתם יודעים למה זה? כי בדיוק הם זזו מהמטבח לסלון, ואז זה התמוטט. אבל אם הם היו עדיין במטבח, אלה שהיו במטבח לא הצליחו להציל אותם, כי קורות נפלו עליהם. ואלה שזזו, אלה פשוט מאוד לא היו קורות, והיה מקום שאפשר להזדחל ולגרור אותם משם. זאת אומרת, אפילו הצעדים הספורים שהיו בתוך הדירות, בתוך הזה, גם זה קבע מי ימות ומי לא, לפי חשבון. והרי למדנו רגלוהי דבר אינש ערבין ליה, לאתר דמטבחה לטמאן יתה. הרגליים של האדם הם ערבות להוביל אותו אל המקום ששם הוא נטבע. כמו שני העבדים הכושים שהיו לשלמה המלך, שהוא ראה ברוח קודשו שהם צריכים למות בזמן מסוים, ואז הוא שלח אותם לפני שהם ימותו לעיר לוז. שהם ייכנסו שמה ולא ימותו, כשהוא נכנס שמה לא מת. אבל הוא שלח אותם, וכשהם הגיעו עד לשער, הם מתו לפני השער. כי הרגליים של האדם לוקחות אותו אל המקום ששמה הוא צריך למות. גם איפה הוא ימות, גם זה נקבע בדיוק. כמו המעשה שסיפרנו, שאותה אישה שנדרסה למוות, בז'בוטינסקי, בכניסה לבני ברק ולא ידעו מי, ובסוף התברר למה היא מתה שמה ואין לה בכלל קוברים משפחה וקרובים. בגלל שהיא הצילה בזמן השואה את הגופות של הנפטרים הנרצחים וקברה אותם ביער, אז שילמו לה מן השמיים שהיא תמות דווקא ותיהרג שמה. ולמה זה חשבון שמיים, אבל בתוך החשבון הזה רואים את החסד, מלוו את האלפים עד לבית קברות של אחזוניש, מה שנקרא, ושם היא נקברה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גם איפה ימות האדם, ואיך ימות, ולמה? הכל הולך עם חשבון מדוקדק. אז מה לנו יותר מיוסף הצדיק? מי, מי, מי לא יתאונן על עוול כזה שבגלל שהוא היה צדיק ולא עשה, מאשימים אותו באשמת שווא ומכניסים אותו לכלא והוא צריך להיות שמה במקום שרוח כזה כל כך הרבה שנים? וואי וואי וואי. אבל בסוף הכל לטובה, ויריצוהו מן הבור, ויגלחו, בי, בייחל, ויחלף שמלותיו. לא יאומן כי יסופר. נהיה משנה למלך מצרים. רק כסר גדול ממקום. יא בבית אז זאת אומרת, אנחנו צריכים לתקן את המידות מתוך אמונה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, רוצה בטובתנו, משגיח עלינו, ואין שום מעשה שמתגלגל עלינו שהוא לא מדוקדק בדקדוק. ולטובה, ולטובה, ולטובה. לכן צריך לקבל את זה בשמחה, בשמחה, בשמחה. ושמחת בימיך, והיית, אך שמח, ושמחת בימיך, והיית, אך שמח.

اقسم یه یسمحو به مل خود خم شامره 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 شمبت به کار آنک شمبت یه به مل خود خم شامره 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 شمبت به کار آنک شمبت هم مکدشه מקנדשה, מקנדשה שמעי שבת. אה, מקנדשה, מקנדשה, מקנדשה שמעי שבת שבת שלום. רבי חנני אומר,